שלום וברוכים הבאים. בדקות הקרובות נציג בפניכם רעיון עסקי שיכול להוביל אתכם לצמיחה כלכלית. האפשרות להמשיך לעשות בדיוק את מה שאתם עושים ולהישאר באותה נקודה כבר קיימת. הקשיבו בתשומת לב ואולי תמצאו אפשרות חדשה שתוביל אתכם לנקודה טובה יותר. החברה שאנחנו עובדים איתה נקראת NSE, New Skin Enterprises. אלה משרדי החברה שנמצאים בפרובו יוטה שבארצות הברית. המשרדים בארץ נמצאים בבניין הסינימה סיטי שבצומת גלילות הרצליה. החברה נוסדה בשנת 84 והיא נסחרת בבורסה הניו יורקית תחת הכותר NUS, מה שמעיד על שקיפות מלאה ומאפשר לנו לבדוק ולאמת את כל הנתונים. החברה מדורגת 5A1 בדן אנד ברדסטריט, שזהו הגוף המוביל בעולם לדירוג אשראי של חברות ומדינות. 5A1 זה הדירוג הגבוה ביותר שניתן לקבל. לצורך ההשוואה, חברות כמו קוקה קולה, IBM ומרצדס מדורגות 5A1. מה זה אומר? שהחברה חזקה או יציבה כלכלית. החברה פעילה ב50 מדינות וממשיכה להתרחב, מה שמאוד רלוונטי לגבי הפעילות העסקית שלנו, ונרחיב על זה בהמשך. בחברה מועסקים למעלה מ120 מדענים שפועלים בשיתוף עם האוניברסיטאות המובילות בעולם, כגון סטנפורד, UCLA, הווארד, שנגחאי ועוד. החברה מפתחת טכנולוגיות ופטנטים במספר תחומים שהעיקרי מביניהם הוא תחום האנטי-אייג'ין. לחברה יש מאות מוצרים וטכנולוגיות. לא נדבר על כולם כרגע, אלא נתמקד בפטנטים החדשים והחמים ביותר שמובילים את החברה ממיליארד ל5 מיליארד דולר. מה שאנחנו רואים כרגע זו טכנולוגיה של החברה שנקראת גלווניק ספא. מכשיר קטן בגודל טלפון סלולרי עם 4 ראשים, 2 ראשים שמטפלים בקמטים וקמטוטים באור הפנים, ראש אחד שמטפל בשורש השערה. הוא לא יצמיח שיער לקרחים כמובן, אבל בהחלט עוזר מאוד לאנשים בתהליך ההתקרחות ונשירת שיער. המכשיר מכניס חומר לזקיק השערה, מעבה ומצמיח אותה, ויוצר מראה שיער צפוף ובריא יותר. ועוד ראש אחד שמטפל בגוף, בבעיות כמו צלולית וסימני מתיחה. מה שמייחד את הגלווניק זה שהוא מייצר תוצאות מיידיות. לדוגמה, אחרי טיפול של 5 או 10 דקות על אור הפנים, ניתן לראות תוצאות מדהימות ברוב המקרים. כלומר, לא צריך להאמין שזה עובד, אפשר להדגים את המכשיר בזמן אמת ולראות את התוצאות בעיניים. טכנולוגיה נוספת שהחברה השיקה לאחרונה נקראת אייג'לוק. המדענים של ניו סקין בשיתוף עם אוניברסיטת פרדו זיהו אנזים בעור שגורם להזדקנות שלנו. אנזים שהמדע לא ידע עליו לפני כן, וקראו לו בשם ארנוקס. לאחר מחקר מעמיק מצאו תרכיב ייחודי שיודע לעצור את הפעילות של אותו אנזים. הטכנולוגיה הזו רשומה כמובן כפטנט, ונמצאת בתוך האמפולות לטיפול הפנים של הגלווניק ספא. וזהו רק קצה הקרחון של התגלית המהפכנית הזאת. ניו סקין שמה את ידה על 15 גנים מרכזיים שאחראים על הזדקנות גוף האדם, ובעתיד תשלב החברה את טכנולוגיית האייג'לוק במוצרים נוספים כדי לחסום את קצב ההזדקנות שלנו, לא רק במראה העור, אלא בכל הגוף. החברה מצליחה להוביל בפיתוח טכנולוגיות פורצות דרך, מכיוון שחלק נכבד מן המשאבים שלה מושקע בפיתוח ומחקר ולא בפרסום. התוצאה היא מוצרים מהפכניים שניתן להדגים ולהוכיח את יעילותם. מה שמייצר באז עולמי והתעניינות תקשורתית רחבה בארצות הברית ובעולם כולו. סלב כמו ברד פיט, ניקול קידמן ואחרים שמשתמשים בגלווניק, וגם אצלנו בארץ, כתבות וביקורות מפרגנות במגזין לאישה, כלכליסט ועוד רבים אחרים. לאחרונה הגיע גלווניק ספא לתוכנית הבוקר עם אברי גלעד, שבה עשינו הדגמה לאחת אנשים מצוות ההפקה של התוכנית בשידור חי, והתוצאות היו פשוט מדהימות. בואו נראה תקציר מהתוכנית. למעשה כל הטיפול הוא 5 תנועות. תנועה ראשונה היא מתחת לעין, חוזרת עליה 5 פעמים. התנועה השנייה היא על לחי, 5 פעמים. חצי מתוח, חצי לא? חצי מתוח, צעירה ב30 שנה. אם את יכולה תסתכל טיפה יותר למצלמה, לזאתי. בואי נראה מה זה עשה. למעשה אנחנו רואים תוצאות, כבר התחלה של תוצאות. אוי, תקמת הבאה בצד, נעלם. נכון. כי יש חצי פנים, הצד... נכון. נעלם, הלך. עכשיו תסתכלו גם על הכיסים. כן. עכשיו מה שיפה, תסתכלו על כל הפנים, תראו שכאן החלק הזה יותר מורם. נכון. החלק הזה יותר נפול. תסתכלו על קמת הבאה. וואו, תסתכלו מתחת לעיניים, תסתכלו על גודל העין. תסתכלו על המצח, על עומק הקמטים. וזה גם טוב לצלולית, אני מבין. כן, זה מטפל בצלולית, יש לזה ראש מתחלף, שמטפל בכיסא השומן, 7 שבועות, בערך 2 סנטימטר יורד בכמות הצלולית. עשית בשבוע שעבר, נכון? כמה זמן זה יחזיק לך בבית? בערך 3 ימים. והיית מרוצה מזה? נהניתי. כן? מהמחמאות בעיקר. היו מחמאות? מישהו שם לב? כן. שמו לב. שמו. בטוח? כן.
אתה רואה? רינה היא אישה מאוד אמינה, אנחנו מכירים אותה אישית. היא לא משת"פית. אין קשר. היא משלנו. עיקר העבודה שלנו הוא פיתוח השוק של החברה בארץ ובעולם. אנחנו חושפים אנשים לטכנולוגיות, למוצרים ולהזדמנות העסקית. בין אם זה במשרדי החברה, אצלך בבית, פגישה אישית או דרך האינטרנט. יש אנשים שהתעניינו רק בטכנולוגיות ובמוצרים כלקוחות מרוצים, ויש אנשים כמוני, או כמוך אני מניח, שיבינו את הכוח הכלכלי בטכנולוגיות האלו, ויהפכו להיות מפיצים שותפים של החברה. אין צורך להיות איש מחירות או להחזיק סטוקים בבית. ברגע שאדם מעוניין במוצר או טכנולוגיה כלשהי, הוא מזמין את המוצר ישירות דרך החברה, בטלפון או באינטרנט. החברה שולחת לו את המוצר עם שליח הביתה בתוספת חשבונית וקבלה כמובן. ובעצם החברה מספקת את שירות הלקוחות, המשלוחים והחשבונאות, מה שמשאיר לנו דבר אחד מאוד פשוט, והוא חשיפה של אנשים לטכנולוגיות, למוצרים ולהזדמנות העסקית. אין לנו צורך בהשכלה מיוחדת או ניסיון קודם. מערך התמיכה כולל הדרכות מובנות ואימון אישי אחד על אחד, מתהליך ההזמנה של אנשים בטלפון ועד פיתוח שווקים במדינות אחרות. בחודשים הראשונים בעיקר לומדים, תוך כדי שהשותפים העסקיים המנוסים יותר עוזרים לנו לפתח את הארגון שלנו. מה שמייחד את המודל הכלכלי הוא שדרך ההמלצה מפה לאוזן אנו יוצרים מעגל של לקוחות ומפיצים שמשכפלים את אותן פעולות, וכך נוצרת רשת שמתגמלת אותנו לא רק על הפעולות הישירות שלנו, אלא על כלל פעילות הארגון. ובכך אנו מבטלים את המשוואה של כסף תמורת זמן. אלו נתונים שפשוט משנים את דרך החשיבה לגבי זמן וכסף. מחקרים מראים שאדם בעולם המערבי עובד בממוצע 90,000 שעות בחייו. 40 שעות עבודה בשבוע, כפול 50 שבועות בשנה, אם נוריד שבועיים של חופשים, זה 2,000 שעות עבודה בשנה. כפול 45 שנות עבודה, מגיל 20 ועד גיל פרישה, יוצא 90,000 שעות. מה שמשאיר אותנו מול מלחמה עבודה מראש של זמן תמורת כסף. כלומר, אם נחשב את שעת העבודה שלנו ונכפיל אותה בשעות שנשאר לנו לעבוד בחיינו, נגלה שגם אם שעת העבודה שלנו היא גבוהה מן הממוצע במשק, עדיין לא ניתן לצבור הון בדרך זו. כאן, בניוסקין, אנחנו לומדים ומלמדים את הדרך לייצר הכנסה ממונפת מבניית רשת. יש מפיצים שירתמו 20 אנשים ויש כאלה ששניים. בואו ניקח לצורך הדוגמה את המספר 5. ברגע שנמצא 5 אנשים רציניים ששכפלו אותנו באותו קצב ממוצע, ניצור על ציר הזמן ארגון שמונה למעלה מ-4,000 איש. שגם אם כל אחד יעבוד רק 6 שעות שבועיות, כהכנסה חלקית, יצרנו לעצמנו בנק של 90,000 שעות שאנחנו מתוגמלים ממנו, עם הבדל אחד חשוב, שבהכנסה חד-ממדית זה במהלך כל החיים, ובהכנסה ממונפת מבניית רשת, נוכל לייצר זאת במהלך חודש. מכיוון שהחברה בורסאית היא מדווחת גם על ההכנסות שלנו המפיצים מדי שנה. זו טבלה שמשקפת את ההכנסה השנתית הממוצעת למפיצים בכירים. בהמשך נבין מהו בדיוק מפיץ בכיר. באופן כללי, אלו אנשים שמבינים את הפוטנציאל הכלכלי ומעוניינים לבנות ולפתח ארגון של מפיצים ולקוחות. המספרים למעלה מסמנים את הדרגות השונות בחברה. כלומר, 1 זה כאשר מפיץ בכיר 1 עובד איתנו, 2 וכן הלאה. בואו נתמקד בהכנסה השנתית הממוצעת. כאשר 2 או 3 אנשים רציניים עובדים איתנו, נייצר הכנסה ממוצעת של למעלה מ$15,000 בשנה, שזה בסביבות ה-5,000 ש"ח בחודש. 6 או 7 אנשים, אנחנו מדברים כבר על למעלה מ$72,000 בשנה, שזה למעלה מ-20,000 שקל בחודש. אבל מה שמעניין אותי זה המספר 12, והסכום של למעלה $500,000 בשנה. כשראיתי את זה, אמרתי לעצמי, אני יכול לעשות את זה. אני יכול למצוא 12 אנשים רציניים ואמביציוזים שיבינו את הרעיון כמוני. הבנתי שזה לא יקרה ביום או יומיים וגם לא בחודש או חודשיים, אבל אמרתי לעצמי, גם אם זה ייקח לי 5 או 10 שנים להגיע להכנסה הזאת, זה מעל ומעבר לכל הכנסה שהייתי מייצר בעבודה רגילה. עכשיו, בואו נבין מהו מפיץ בכיר. מפיץ בכיר הוא מפיץ שיצר נפח עסק של 4,500 נקודות. נקודה שווה פחות או יותר ל5 שקלים. איך אנחנו יוצרים נפח עסק של 4,500 נקודות? האופציה הראשונה היא לרכוש את ערכת הבחירות, שמחירה הוא 25,000 שקלים, ובתוכה הטכנולוגיות, המוצרים והכלים העסקיים. ערכה זו הופכת אותנו לבחירים ביום הצטרפותנו לחברה, ומאפשרת לנו לקבל אחוזים ובונוסים גבוהים יותר. האופציה השנייה היא לרכוש את הערכה הקטנה של 1,000 נקודות,
שעולה 5,495 שקלים, אותה ניתן לחלק ל-18 תשלומים, שזה בסביבות 300 שקלים בחודש, ויש בה את כל הטכנולוגיות, המוצרים והכלים העסקיים לתחילת הדרך. מכיוון שנדרש מאיתנו נפח של 4,500 נקודות כדי להיות בכירים, אנחנו מתחילים את תוכנית ההכשרה לבכירות עם 1,000 נקודות, ומייצרים את ההפרש בעבודה ולא ברכישה של מוצרים. אני מאמין שנעשה את זה בחודש 1, 2 או 3 לכל או יותר. חשוב לי להדגיש שבחודשי ההכשרה סביר להניח שנעשה כמה מאות דולרים בודדים, ומההכנסות הגבוהות יותר נוכל ליהנות ברגע שנהפוך לבכירים. כדי להיות זכאים לקבלת עמלות, אנו צריכים שיעברו דרכנו לפחות 100 נקודות בחודש. לא משנה אם זה מוצרים שנמכרו, מוצרים לשימוש אישי, כמו שמפו, משחת שיניים, סבון או אמפולות של הגלווניקספה לצורכי הדגמה, בכל שלב שהוא בעסק, העמלה מותנית במינימום של 100 נקודות בחודש. בהנחה שהבנו שהדרך הטובה ביותר ליצור הון בחיינו היא הכנסה פסיבית, בוא נבחן ביחד מספר אפשרויות בהשוואה לבניית רשת. חיסכון של 1,000,000 שקלים בבנק יניב לנו בממוצע תשואה של פחות מ-4,000 שקלים בחודש. נכס בשווי 1,000,000 שקלים והשכרתו יניב לנו בממוצע תשואה של פחות מ-4,000 שקלים בחודש גם כן. לעומת זאת, מפיץ בדרגת רובי שלימד 4 או 5 אנשים להפוך לבכירים, ייצר בממוצע הכנסה של למעלה מ-10,000 שקלים בחודש. כמה זמן ומאמץ יידרש מאיתנו כדי להשיג 1,000,000 שקלים לרכישת דירה או להפקיד בבנק, וכמה זמן ומאמץ יידרש כדי למצוא 4 או 5 אנשים שיזהו ויבינו את הפוטנציאל הכלכלי בדיוק כמונו. דיברנו על חברה בינלאומית חזקה, טכנולוגיות פורצות דרך מוגנות בפטנט, בתחום החם והמבוקש ביותר בשוק, ותוכנית עסקית המאפשרת לנו להשתלב בחברה ללא צורך בידע או ניסיון קודם. מה שאנחנו כבר יודעים הוא שאם נמשיך לעשות את מה שאנחנו עושים, נמשיך לקבל את מה שאנחנו מקבלים. הבנו שהדרך היחידה לשנות את התוצאה היא לשנות את העשייה. אך להבין את הרעיון ואפילו להסכים איתו לא עושה הבדל ממשי. זה כמו לדעת איך לרדת במשקל, הרי זה לא יגרום לנו להיות רזים יותר. מה שעושה את ההבדל ומייצר תוצאות הוא נקיטת פעולה. פנו עכשיו לאדם שהזמין אתכם לשמוע מידע זה, כדי לדעת איך גם אתם יכולים להשתלב בחברה, כמו מאות ואלפי אנשים שהפסיקו לחכות שמשהו יקרה, נקטו בפעולה, והיום נהנים מהכנסה פסיבית, חופש בניהול זמנים וצמיחה אישית.